שמי דניאלה מילו, אני בת 23, גדלתי ביישוב חשמונאים, ועכשיו אני גרה בכרם התימנים. באתי The Voice כי אחרי שהגעתי לעיר, כאילו, לתל אביב, וניסיתי קצת להתפתח בתחום מוזיקה, הבנתי שזה נורא קשה, וזה במקום להתעסק במוזיקה, התעסקתי בלשלם שכר דירה. ואין זמן להתאמן על לנגן, ואין זמן לשיר, ופשוט ההזדמנות הזאת עלתה, ולקחתי אותה. הרגע שאני עולה לבמה, דווקא הרגשתי כאילו קול. לפני זה הלב כאילו היה כזה ככה, אבל הרגשתי דווקא ממש קול ברגע שעליתי. כאילו הרגשתי כזה, אוקיי, שלום המלהקה, שלום המלהקה, הייתי. ככה הרגשתי כזה דווקא מאוד טוב. הייתי מופתעת שמשינה הסתובבו ראשונים. הייתי שהם מתלהבים ממה שאני משדרת. גם הקול שלי, גם המראה שלי, גם כל ההופעה. זה היה מפתיע, כאילו, אני מאמינה בעצמי ואני מאמינה שאני טובה, אחרת לא הייתי באה. אני לא בן אדם שעשה דברים, אני לא מאמינה. כולם מסתובבים. לא בא לך לבחור בי או בשריד ולהביא לך, לעשות להם הלם? שיקבלו איזה הלם. תתני לי הרגשה טובה. אני מאוד מתלבטת. מתלבטת שכמעט כל יום פתאום אמרתי, לא, אני בא לי כאילו לבחור את שלומי. בא לי את אביב, בא לי את שריד, כאילו כל פעם משהו אחר. אני חושבת שאני אלך עם השינה. ואז כשהתחלתי לשיר, והם הסתובבו, וכאילו באמת הרגשתי את ההתלהבות שלהם כלפיי, אז כאילו זה מאוד, כאילו הם מאמינים במוצר שלי, אז הרגשתי ממש שיהיה מעולה לעבוד איתם.